מי העיר ממזרח צדק? אברהם אבינו. העיר ואין. עד אז לא היה צדק בעולם. והוא עורר, עורר, חינך, שכנע, הסביר, הפיץ, שצריך צדק. הערה, הערה, שכלית, ספר חובות הלבבות, לעורר את האדם בעזרת השכל. לעורר מתרדמתו. כי אדם נברא בצלם אלוקים, אז הוא צריך לעשות צדק. אז למה הוא לא עושה? נרדם. אז צריך לעורר אותו. עורו ישנים מתרדמתכם. אף על פי שצדק זה דבר פשוט. כולם מבינים למה לקרא סברה. אל תציג לאחרים. אל תעשה צרות. אל תעשה עוול. כן? בתיאוריה זה יפה מאוד. אבל המציאות היא מלאה עוול. כל כך מלא עוול, שריבונו השנה מביא מבול. ותמלא הארץ חמס, עוול. איך אברהם הצליח לעשות את זה? ולמה לא הצליחו קודם? אמרנו, קודם לא. נרדם. והוא העיר. הרבה תנועות התעוררו בעולם של צדק. אבל הם לא הצליחו. מה אכפת לחזקים? לאכול את החלשים. אדם לאדם זאב. אבי מתפלל לשלומה של מלכות שאילו אני מורה, איש את חיים ולאו. ומה? הרב קוק, הוא לא מתרגש יתר למידה. מכל המהלכים הסוציאליסטיים שהיו בזמנו, מהפכה סוציאליסטית, קומוניסטית, קרל מרקס, לא מתרגש. בארץ הרבה היו סוציאליסטים, לא מתרגש. בספר אורות, הוא אומר. זה בעניין ילדים, זה ייפול. וכן היה. וכן היה שזה נפל. מה, ברוסיה יש צדק? ומה, שהסוציאליסטים בעולם הצליחו לקדם דברים? כי פעם אדם עבד במכרה, לא יודע, 14 שעות. ואכל ונשם אבק וחם וקיבל מחלות, ריאות ולפעמים הגז התפוצץ
וילדים עבדו. חוקקו חוק שילד פחות מגיל 14 לא יעבוד במכרה. קודם עבדו. מה שזה יתקדם, זה לא בגלל שאידיאלים של צדק התפשטו בעולם. לא. זה בגלל מאבקים של הפרולטריון, של מעמד הפועלים, מלחמות, שביתות, שביתות על גבי שביתות על גבי שביתות. זה בכוח, לא בגלל שהאמינו בצדק. וברוסיה הקומוניסטים שתפסו את השלטון היו אכזריים לא פחות מהבעלי האחוזות שקדמו להם. אי אפשר לומר קפיטליסטים, זה מדינה לא מתועסת. אבל עשירים. הצער, הרוסים הלבנים, רשעים, הרוסים האדומים עלו לשלטון, פתאום הרוסים הלבנים חמודים לעומתם. הרוסים האדומים רצחו יותר מהרוסים הלבנים. רצחו 24 מיליון רוסים. אז מה שזה יתקדם, זה לא בגלל אידיאל של צדק, מסכנים, עניים, נבוא לקראתם. לא. שביתות קשות, כי מי ששבת לא יהיה לו מה לאכול. שאיימו בהתמוטטות המפעלים התעשייתיים, בכוח. לכן הרב קוק לא מאמין בדברים האלה, ובצדק. בצדק. איך אברהם אבינו העיר צדק? דיבר. חינך, הלהיב, לחם. למה אחרים לא הצליחו? בוא הצליח. תשובה. מוסר של חול הוא שטחי. והוא לא עומד נגד התפרצות יצרים. זהו. ולאברהם אבינו היה מוסר של אמונה, מוסר אלוקי. לכן הוא העיר את הצדק. מתוך אמונה בשם, ודבקות בשם, ואהבת השם, יש לאדם מידות טובות. חסד. גבורה, צדק, יושר. איך אפשר לדבק בשם? לשוך להו, דבק במידותיו. מה זה שאתה דבק במידותיו? אתה דבק בשם. הרי הקדוש ברוך הוא לעילה לעילה מכל העולמות. אבל אם יש לך מידות טובות, אתה מתדמה לו, ואתה דבק. מידותיו של הקדוש ברוך הוא הם כמו מדיו, לבושיו, השם הלך, גאות לבש. אתה מחבק את המלך בבגדיו, אתה מחבק את המלך, הוא בתוך הבגדים. אבל אם אתה מחבק מעיל בארון, זה לא משהו מופלא. המוסר של החול
הוא שטחי. כתוב בספרות הקודש, כי הרגים לי בהתחלה. לכן הוא חלש. ובספר אורות במלחמה, המוסר החולוני הוא מושג על ידי כפייה. חוק. מכריחים אותך להיות מוסרי. מי? משטרה. בית משפט בית סוהר. זה מעצבן. המשטרה לא נותנת לי להיות אלים. הוא אומר שם באורות. אז, במלחמה, זה מתפרץ. מלחמות אכזריות, אתה רואה את עצמך. מדברים, מדברים, אידיאלים, אידיאלים. מילים גבוהות, מלחמת העולם הראשונה, 15 מיליון הרוגים. קראו לזה המלחמה הגדולה, אף פעם לא נהרגו כל כך הרבה. אחר כך, זה מלחמת העולם השנייה, 56 מיליון הרוגים. מתוכנו, אחינו, 6 מיליון. אז איפה כל המילים שלכם? הומניזם, מילים. עד הרבה, המשטרה כופה, וזה מתפרץ. אחד בעבודה, הבוס, כעס עליו, הוא מוצבן, הוא לא יכול לענות. הוא מגיע הביתה, כועס על אשתו. היא לא עונה. כועס על את הילד, שבועט בכלב, שנושך את החתול, שאוכל את העכבר. חד גדיה, חד גדיה. אכזריים, אמר איינשטיין, ברומטר מוסרי של עם, מלחמה. זה משפט א', משפט ב', הברומטר נמוך. אבל אברהם אבינו, הוא הולך למלחמה ולדברה עם 318 חיילים נגד ארבע מלכים. ובסוף הוא אומר למלך סדום, קח לך את הרכוש, לא צריך רכוש. כבר ראיתם דבר כזה במלחמה? כן, בצהל. פשוט קבל אס-אמס, כן. אנחנו בלבנון, כן. כבשנו בית. אנחנו התמקמנו שם, כן. הטלפון שלי עומד להיגמר, כן. אני יכול למלא בחשמל? תשובה, אתה יכול למלא בחשמל. זה גרוש, זה מכילה. וגם ככה התקנות הבינלאומיות. למחרת בבוקר. סליחה, לא יכולתי. נשארתי 10 שקלים. הוא בעייתי, הוא למד מאברהם אבינו. יש מדינה בעולם שאם מישהו דוחף אויב, זורקים אותו מצה"ל? דחף ערבי, זרקו אותו מצה"ל. לא אחד, המון. כולל קצינים גבוהים. סברה ושתילה. ערבים הרגו ערבים, ועדת חקירה, וזהו אנחנו ערבים. למה לא מנענו? יש מדינה כזאת בעולם? פרופסורית באוניברסיטה בארץ כתבה מחקר, אף חייל לא נגע באישה. ערבייה, תוך כדי מלחמות וזה. מסקנת הפרופסורית, אנחנו גזענים. לא, אנחנו לא גזענים. אנחנו אנשים מוסריים.
אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב. לכן, המוסר החילוני הוא לא יעיל, הוא חלש. אם אתה רוצה שיעיל, צריך בכוח. אם זה בכוח, זה מצטבר בלב. כעס, קצפונות. זה מתפרץ במלחמה. עכשיו אנחנו מבינים. אברהם אבינו העיר צדק. מתוך אמונה בשם. ודבקות בשם. האדם יש לו מידות טובות. וגם בכיוון השני. איך אדם מגיע לשם? איך אני אדבק בשם? איך? דבק במידות טובות. איך אתה רוצה להיות דבק בשם? לעלות על ראש ההר ולנגן עם גיטרה? כי ראש ההר זה יותר קרוב. אתה לא דבק בשם, אתה דבק בגיטרה. אין איסור, אבל מה זה קשור? נדבקות בשם. אני אשיר שירים. אני באיזה שיר שירים, דבק בשירים. מה זה קשור דבק בשם? דבק בשם, מידות טובות. אין הבדל, איש, אישה, מידות טובות. על ידי מידות טובות, דבק בשם, על ידי דבק בשם, מידות טובות. אז איך זה מתחיל העסק הזה? קצת מידות טובות, קצת דבקות בשם, יותר מידות טובות, יותר דבקות בשם, וכן הלאה. אז הוא עיר, צדק. העולם הוא עולם דרוויניסטי, החזק, שורד, החזק. אוכל את החלש. אבל אברהם אבינו עשה מהפכה. הוא שינה את כל העולם. יכניס צדק בעולם. לא לעשות עוול, לא להציג. מידות טובות. ממשה רבינו לומדים תורה, מאברהם יצחק ויעקב, צריך לקבל עליה. מידות טובות. זה ספר מוסר, ספר ראשון, ספר מידות טובות. לוט, גנבים. אומר אברהם אבינו, דיינו. לא רוצה ימינה, אני הולך שמאלה, לא רוצה שמאלה, לא ימינה. הלך. היה שבוי. מגיע לו, לא, הלך, הציל אותו. מידות טובות. לא אמר, מגיע לך, לך תחנק. אז ריבונו של עולם, הוא שורה, השכינה שורה, על מי שיש לו מידות טובות. האבות הם המרכבה, מעשה המרכבה. ומידות טובות, זה פתוח לכל אחד. איש אישה, ילד ילדה, אינטלקטואל, איש כפיים. כמובן צריך עבודה, איש מידות טובות. זה לא בלבן. זאת אומרת, יכול להיות אדם, נולד עם מידות טובות. בסדר, אבל הוא נולד, יש מידות טובות שהוא לא נולד. צריך לעבוד קשה. לשמור מידות, כמו שדיברנו בצהריים. רבי ישראל סלנטר, יותר קל לגמור כל הש"ס מאשר לתקן מידה אחת. הגר"א. איך אני יודע מה תפקידי בעולם? איפה שיש לך יצר. בשביל זה באת. לנצח. זה לא בא בקלות מידות טובות. אחרי שאדם יש לו מידות טובות, הכל זורם. רבי חיים ויטל, בספר שערי קדושה בהתחלה. למה
בתורה לא נמנו מידות טובות? למה לא כתוב נר השם משה לאמור? תהיו ענבים, תהיו צנועים, תהיו גומלי חסדים. למה זה לא כתוב? אומר לכם ויטל, כי זה שורש כל התורה. התורה זה מצוות, אחת, שתיים, תרי"ג. אבל המידות זה השורש. אם יש לי מידות טובות, אני אעשה כל המצוות. אם לא, אני לא אעשה. יש שיטות אחרות, שיטת הרמב״ם, שכל המידות הטובות נכללות בפסוק, והלכת בדרכיו, יש ראשונים שאומרים לא, מה דיברת ענווה, כתוב, ורם לבבך ושכחת. אתה רואה, ענווה. הסמג, ספר מצוות גדול של רבי משה מקוסי, כתוב קוצי, אבל זה עיר בצרפת קוסי. באותה תקופה, האשכנזים עדיין אמרו צדי צ. לכן כתוב קוסי, קוצי. עכשיו הספרדים אומרים צדי צ, האשכנזים צדי צ. זה ודאי טעות. כי אין בעברית עברות כפולות. ת, צ. ת, צ. זה לא נתקע בלשון. לכן כשאני אומר, אני מצטלם. למה לא מחליפים? מסתדר. למה לא מצטדר? אי אפשר. אז לכן מחליפים. מסתדר. אין עברות כפולות. אין איקס. קס. זה קס. אי אפשר ככה לדבר. אבל אצל האשכנזים, אצל התימנים יש ג'. אז זה גם טעות. ד'. יש ז'. ז' זה בסדר. אבל לא ד'. טעות. בקיצור, עברה אשכנזית מוטעת, ספרדית מוטעת, תימנית מוטעת, כולם מוטעות. עברה ישראלית זה כישרון. אספה את כל הטעויות של כל העברות. אחדות. לא נורא, לא נורא. העיקר שמבינים אחד את השני. רבי משה מקוסי, ספר מצוות גדול, בהקדמה הוא אומר, כשגמרתי ספר מצוות גדול, התגלה אליי זקן בחלום, אמר לי, שחררת את העיקר, שחררת את מידת הענווה. זה כתוב רם לבבך, אוי ואבוי. וגם במצווה סמך ד' על ענווה הוא מזכיר את זה. הוא אומר, אני לא כותב את זה כדי להתגאות שזקן התגלה אליו בחלום. אלא לדעת שמידת הענווה היא מאוד חשובה. אז רבי משה מקוסי מלקט, הרמב״ם והלכת בדרכיו. רבי חיים ויטל, שערי קדושה, לא, זה יסוד הכל. מי שיש לו מידת החסד, כל המצוות הם לחברות זורמות. וכן הלאה. מי שיש לו צמאון בוער אל השם, כל המצוות זורמות. זה יסוד הכל. ואם אין לו מידות טובות, נתגבר, נשבור את טיבו, נשבור את יצרו. איזו גיבור הכובש את יצרו, מרמב"ם, הכובש את טבעו. מלחמה. אז כל זה היה. אנחנו מסבירים שהמידות הטובות של אברהם, ישראל ויעקב הם השורש של התורה של משה רבינו. הגויים לא רצו את התורה. מה כתוב שם? זה לא מתאים לנו. אנחנו לא בנויים בשביל זה. ואנחנו בנויים בשביל זה. איך אנחנו בנויים?
אברהם, ישראל ויעקב. גם החינוך הוא בעיקר הסגולה הנשמתית. הסגולה הנשמתית שזורמת בתורשה הנשמתית. המון ומואב, תכונה רעה, צור להתחתן, צור לגייר. הגבעונים, אכזריים, לא בני ישראל הם החוצה. מסכת חולין, בטית עמוד א', אמר רבי יוחנן משום רבי אלעזר ורבי שמעון, כל מקום שאתה מוצא את דבריו של רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי בהגדה, עשה אוזנך כפרכסת. מה הוא אמר? לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם. וגומר, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, חושקני בכם, שאפילו בשעה שאני משפיע לכם גדולה, אתם ממעטים עצמכם לפניי. לא מרובכם, רובכם, רב, גדול, לא. חושקני בכם. אני מאוהב בכם, כי אתם ענבים. נתתי גדולה לאברהם אבינו, עמק השווה, הם הושבו כל אומות העולם, אתה כבשת את הכל, אתה תהיה מלך, קח את הכל. אמר אנוכי עפר ואפר. למשה ואהרון, ואמר אנחנו מה? לדוד, אמר, לדוד, אמר, ואנוכי תולד ולא איש. ענבים, גדולי עולם ענבים. זה לא חוכמה אם אדם ריק הוא ענב, כמו הבדיחה. באמצע יום הכיפורים, הרב מתנפל על הרצפה ואומר, מי אני, מה אני, מה אני, מה אני, אני לא שווה, אני מלא אבון. אז ראש הקהל העשיר, השולט, רואה אותו, נתפס, זורק את עצמו לרצפה, גם אני, מי אני, מה אני, מה אני. מצא חן בני השמש, זרק את עצמו לרצפה וצעק, מי אני, מה אני. אמרו לו, תפסיק עם השטויות. מי אתה לומר מה אני? השפעתי להם גדולה, אבל עובדי כוכבים אינם כן, נתתי גדולה לנמרוד, אמר, הבה נבנה לנו עיר, נגיע לשמיים. לפרעה אמר, מי השם? לסנחריב, מי בכל אלוהי הארצות? נבוכד נצר, עלה על במותי אב, לחירה מלך צור, מושב אלוהים ישבתי, ולב ימים. בעלי גאווה, מנופחים. אברהם אבינו, מידות טובות, מידת הענבה. הוא לא היה ענב, רק כשהיו לו צרות. זה לא מוכיח כלום. אלא כשהגיע למדרגות עליונות. השם אומר, המכסה אני מאברהם. אומר, אברהם, רציתי לשאול אותך משהו. לנפח את האגו. השם שואל אותו. לא. ענב. לא התגאה. ואנחנו, המשך, חייב כל אדם לומר מדי הגיעו מעשי למעשי אבותי אברהם יצחק ויעקב. מתי? אף פעם, אבל לשאוף כמה שאתה יכול. מעשי אבות סימן לבנים, מביא הרמב"ן להימשך אחריהם. הוא מביא גוי לבני בניהם למען שמו. אנחנו בני בניהם. ומצא איתה את לבב בו נאמן לפניך. מה הפך? מידות טובות.
מתוך מה? מתוך דביקות השם. וגויים, עובדי עבודה זרה. עבודה זרה זה לא מביא מידות טובות. האלים של הגויים אין להם מידות טובות. אני לא מכיר את כולם. מיתולוגיה יוונית, רוצחים, גנבים, אונסים, תחכנים, רודפי כבוד. מלחמת טרויה. היה מלחמת טרויה, לא היה מלחמת טרויה. מחלוקת היסטוריונית. אבל יש סיפור כזה. שלוש שלי, לא? באו אל רופא, אל רועה צעיר, פריס. נתנו לו תפוח מזהב. אמרו לו, מי אתה בוחר משלושתים? אפרודיטי מלכת היופי, יונון מלכת השלטון, אתנה מלכת החוכמה. התלבט, התלבט, מלכת היופי. אלילת היופי. שתי אחרות כינו, וזה, מלחמה, נהרגו מאות אלפים. בגלל אינטריגות של נשים. יש אליל אחד, הוא אונס נשים. יש אליל אחד, הוא מקנא, ואחד הוא הורי. אפילו יש בודיזם שם. מאות אלים. יש אל ראשי, שיבה. הוא, רואים אותו בקריסה, שלוש זוגות ידיים, רוקד בקריסה ערום. מה, הוא הולך ערום? אבל אני הולך ערום. מה האל הזה אוהב? הוא אונס נשים נשואות צנועות. והלכת בברכה. הוא שחקן כפייתי מפסידן. גם אני אהיה שחקן כפייתי. כן. אם האל הוא טוב. אם? אם האל הוא טוב. איזה אל? של העבודה זרה. יש להם מידות טובות. אבל הוא לא, זה מה שאמרתי, הוא לא. כל האלים הם אינו? כן. אני לא מכיר אישית. במיוחד שהם לא קיימים. תיאורטי. עץ ואבן. פעם הייתי בחוץ לארץ בסמינר עלייה, ראיתי שהחבר'ה מדברים עם מישהו. כתוב לו פדרו. זה שם ספרדי. הוא אמר, הפדרו הזה עזב את ספרד, עזב את הנצרות. כי הנצרות זה אכזרי. עכשיו הוא עובד עץ. לא ידעתי שזה קיים. עובד עץ. הולך ביער, עובד עץ. נכון, זה כזה רומנטי, עדין, נחמד. הוא עושה חופה וקידושים, כאשר מסדר חופה וקידושים זה עץ. זה לא מוכר על ידי השלטונות. אבל באנגליה יש 20,000 עובדי עץ, והחתונה שהם עושים, שעץ מסדר חופה וקידושים, זה מוכר. כהן עץ. יש סיפור, אסטריקס, אשפיקס. אשפיקס הוא כהן עץ. לא ידעתי שזה קיים היום. זה בטוח, שעץ זה יותר עדין מנוצרי. זה בחור טוב, אבל אני לא בקיא. נדמה לי שהדתות שעבדו את העץ גם שפכו הרבה דם. אבל העץ לא שופר דם, אל תשאל אותי שפר. אני לא מכיר כל עבודות הזרות. של יוון כולם מכירים.
כהן עץ, עצי אשר. בקיצור, עובדה, מין אנושי מרושע. והוא העיר צדק. איך הוא העיר, ואחרים לא, מתוך דביקות בשם. מתוך מידות טובות, מגיעים לשם. אתם רוצים לקבל את התורה? כן. אז צריך לנקות ממידות. 49 יום. 7 מידות, ועוד 7 מורכבות, חסד שבגבורה, גבורה שבשכל, חסד. אז תקבלו תורה. צלם אלוקים, מידות טובות. גם חסד, גם גבורה, מידה טובה. זה לא מודרני, גבורה. אני לא רוצה להתגבר. קבל אותי כמו שאני. קבל אותי כמו שאני. אידיאל של חולשה. לא. צריך להיות גיבור. שלושה סימנים באומה זו, רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. זה מאברהם אבינו. הוא עשה מהפכה. מהפכה עולמית. מהפכה נגד הטבע. כל העולם סוגד לטבע. סוגד לעצים, וזה, אולי גם העצים הם אכזריים, אולי גם הם אוכלים אחד את השני. העולם סוגד לטבע, לטבע של האלים, לטבע של, של העצים, לטבע של בעלי החיים, ולטבע של עצמם. ואברהם אבינו אומר לו, לא צריך ככה להתנהג. אם יש עובד עבודה זרה, מה שהוא שואל, שיש לו מידות טובות, כתוב בהתחלה 8 קבצים, עוקר אחד, זה נחמה. אבל מי שעבודה זרה זה דבר חמור מאוד. אבל אם יש לו מידות טובות, זה פחות חמור. אבל מי שהטעות, כמה עילים היא חמורה. אבל אם יש לו מידות טובות, בסדר. זה סברת המאירי. שאם יש גוי, נוצרי, הוא מדבר על נוצרי, עובדי עבודה זרה, שהוא החי זה נוצרי, אבל הוא גדור בנימוסים, מידות טובות, חוקים טובים, אין כלפיו ההלכות המחמירות שיש כלפי גוי. נגיד, לא להחזיר לו עבדה, תחזיר לו עבדה. לא שמותר לעבוד עבודה זרה, זה לא הנושא. אבל תתייחס אליו יפה. תחזיר לו עבדה, כי הוא אדם טוב. יש אומרים, המאירי כתב את זה מפחד הצנזורה. לא נכון. מפחד הצנזורה של הגויים מדלגים דברים, לא כותבים דברים. וגם הוא כותב בהרבה מקומות. גם הרב קוק אומר, המאירי צודק. גוי נוצרי, אבל הוא אדם טוב, תתנהג אליו יפה. יחד, בשני הכיוונים. בגלל שהוא מושחת, הוא דבק בן מושחת, ובגלל שדבק מושחת, הוא מושחת. כלומר, אנחנו, מתוך מידות טובות וקוד בשם, את קודם כל שכם מידות טובות. בשני הכיוונים. אתה שואל, אם אין אלים, למה עדיין מושחתים?
האם המין פחות מושחת? פעם היה הרבה יותר מושחת. היה נורא ביום. אתה יכול לראות היום. המין האנושי התקדם, אבל לא כל המדינות אותו דבר. אז יש מדינות, איך אומרים, מתורבתות וזה. יש מדינות, רשע נורא ביום. קטסטרופה מה שיש שם. הודו. אונסים את כל הילדות, ויש אנשים מתים ברחוב, כל יום אוספים. אז אתה רואה, אמריקאים זה לא הודים. פעם האמריקאים היו כמו הודים, וההודים היו כמו נאצים. אז אתה רואה שיש הבדלים בין העמים. איך זה? שאלה טובה. וחכמים כבר שאלו. בצבא של אחאב עבדו עבודה זרה. והשם עשה להם ניסים. למה? לא דיברו לשון הרע. ובצבא של דוד היו צדיקים. ולא היה להם אותם ניסים. כי דיברו לשון הרע. איך זה בצבא של דוד היו צדיקים ודיברו לשון הרע? לא הבינו מה זה צדקות. לא הבינו. לצערנו. דיברו, דיברו. כשל חינוכי. קורה שיש כשל חינוכי. ואיך בצבא של אחאב שהיו עובדי עבודה זרה היו מידות טובות? כשל חינוכי. לא הבינו מה זה עבודה זרה. עשו ועדת חקירה, ואיזה מין חינוך זה, מה זה? כשל החינוכי. כלומר, עובד עבודה זרה שיש לו מידות טובות, הוא לא עובד עבודה זרה. הוא כביכול עובד עבודה זרה. ודתי, מידות רעות, הוא לא דתי. או, נראה כאילו דתי. איך אומרים דברית מדוברת? זה? אין לו אלוהים. אבל אתה עובד עבודה זרה, הוא לא עובד עבודה זרה. הוא מסורתי. הוא עובד עבודה זרה חפיף. לייט. עובד עבודה זרה לייט. סיפרתי פעם. היה כנס בין דתות. אינטרפייס, בבית הערכה של קיבוץ לוי. אז הזמינו אותי. אבל בלי ששם היו כולם גדולי העולם, אבל אני הייתי בקיבוץ לוי, הזמינו אותי. שאלתי את הרבנים הראשיים ללכת או לא. אמרו לי, לך. שם אנשים מאוד חשובים. הזדמנות לומר להם שארץ ישראל זה שלנו. התיישבתי. מולי ישב כומר, שמן, וקרח, ושמח. על ידו עוזרו, קצת פחות שמן, קצת פחות קרח, קצת פחות שמח. היה רב מודרני שדיבר. אמר, הרב קוק, יש שתי השקפות ביהדות, רציונליסטי, מיסטי. הרב קוק, השקפה מיסטית. אמר לי הקומר, הוא לא מבין כלום מהרב קוק. ההשקפה המיסטית של הרב קוק זה רציונליסטי, ריאליסטי, מאוד מאוד. אחר כך הוא אומר, יש שנתנו ערך אלוקי למדינת ישראל, כמו הרב קוק. אומר לי הקומר, הוא לא מבין מה זה מדינת ישראל. מה שהמקובלים קוראים מידת המלכות, אומר הרב קוק, מידת המלכות מתגלה במלכות ישראל. אמרתי, הסתכלתי עליו, הוא מוציא ספרים. קניתי עכשיו הוצאה חדשה של כתבי אריזל. זה הוצאה טובה.
וכן, כן. אמרתי, איך קוראים לכבודו? דיפליס. כבודו תרגם לצרפתית את הכתבים של גרשום שלום. תרגם מעברית או מגרמנית? מה שבא לי. תוך כדי שאני קורא, אני מכתיב למזכירה שלי, לא לוקח לי זמן. אמרתי, אבל למה של גרשום שלום? זה דברים קצת שטריים. אומר לי קצת שטריים. לגמרי שטריים. אין כלום. אז למה כבודו תרגם? זה באופנה. אמרתי לו, הנוצרים מאמינים שישו הנוצרי יחזור. הוא מחייך ואומר לי, הרבה כבר לא מאמינים בזה. הוא לא מאמין בנצרות. אז למה הוא לבוש עם הכל הזה, הוא קרח ושמח. שמח זה לא מפריע. יש לו אחריות על אנשים. אבל הוא כבר לא מאמין בנצרות. הוא לא מאמין שישו הנוצרי יקום מתחייה. הוא קורא כתבי אריזל ואומר שמדינת ישראל זה גילוי מלכות, ספירת המלכות. קוראים לזה אצל היוונים חיוך האוגורים. אוגורים זה כהני דת יוונים. אדם רוצה לדעת עתידות. הוא רוצה לדעת אם לפתוח חנות או לא, אם להתחתן. אז הוא שואל את כהן הדת. כמו שהיום, עוד היום שאלה. הלכתי לרב, אני בהיריון. הילד הקודם היה חולה מאוד. שאלתי את הרב, מה יהיה? הוא אמר, הוא יהיה בסדר, רק יהיה לו מחלה אחת. ושיזמין אותו להיות סנדק, וזה יעלה 1,800 שקל. ואני מתחרטת, איך עושים אתרת נדרים? ככה. אמרתי להם. אז, ואמרתי, ותלכי לבדיקות תרום לידה. זה לא עולה 1,800 שקל, בכל מחוסה לי לקופת חולים. על כל פנים, אז האוגור, אז אדם מביא בהמה, האוגור פותח, מסתכל בקישקיס, המכונים בעברית מעין, ועל פי כל קישק וקישק, הוא מנבא עתידות. והוא מחייך בפינה. הוא לא מאמין בזה. אבל מה אכפת לו לקבל בהמה? השואל שבע רצון קיבל זה תשובה, והוא קיבל בהמה. הוא מחייך. הוא לא מאמין בזה. אז גם הכומר, הוא לא מאמין בזה. אז אם יש עובד עבודה זרה עם מידות טובות, הוא לא מאמין בעבודה זרה. אם יש יהודי ירא שמיים, יש לו מידות רעות, הוא לא מאמין באמת בשם. זה מטריד אותנו הרבה יותר. נחזור לענייננו. אם כן, אברהם אבינו, הוא העיר ממזרח. אנשים מחפשים סגולות. יש לך סגולה לפרנסה, סגולה לזה, סגולה לזה, ואני יש לי סגולה. מידות טובות. גם משה רבינו מידות טובות. עוד יותר גבוה. אבל על יסוד אברהם אבינו. ידוע, הקדמת המקדבר. נקראו ישרים. אברהם יצחק ויעקב הם אנשים ישרים, עם לב טוב. אחרי המלחמה, וירא אברהם, אולי הרגתי אדם חף מפשע. וירא אברהם, אבל אין מה לעשות. במלחמה יורים,
גם פוגעים במי שחף מפשע. ומה אתה רוצה לעשות? איך קוראים לזה בצהל? סיכול נקודתי. עכשיו יודעים לעשות סיכול נקודתי. אז איך הוא יעשה סיכול נקודתי? היו לו נקיפות בעצמם. אולי הוא הרג אדם חף מפשע. זה מציק לו. אז אדם, הוא צריך לעצב את עצמו. גאון אחד סיפר, לא זוכר אני. האדמור מבוסטון. בא אישה להתייעץ איתה, מה את? פסלת. עשה את עצמו תמים. מה זה פסלת? אני לוקח גוש אבן, מפסל פנים. זה קשה. פטיש, לאזמל, צריך שמדייק. או אבן גדולה מפסל. יש רעיון. כל לפסל אבן, אולי תפסלי את עצמך. להיות בן אדם בצלם אלוקים. גם זה עבודה קשה. גם זה פטיש ויזמל וזה. אז אנחנו פסלים. מישהו שואל אותך מה אתה עושה בחיים. אל תגיד את הנגיד שלך. בית ספר גבוה לפיסול. מה אתם מפסלים? בני אדם. במיוחד הפנים. זה לוקח הרבה זמן. שנים. כל אחד מפסל לעצמו, כן, כל אחד לעצמו. כמובן, מתייעצים לפעמים. אחד מבית השני, אבל כל אחד מפסל את עצמו. לוקח שנים. כל כך הרבה, כן, כי עוד שיוכלו, עוד שיוכלו. וזה לא נשבר לפעמים? כן, נשבר. אז מפסלים מחדש. סוף סוף, דתיים, תפסו. שכל. כמו מצד ללמוד על שור שנגח את הפרה, לומדים פיסול. בית ספר גבוה לפיסול. כן. האם הוא יכול לעבוד את השם עם? ודאי יכול לעבוד את השם מידות לא טובות. אבל לא אמרנו לעבוד, דבקות בשביל. ודאי, הוא יכול, לא רק שהוא יכול, הוא חייב. הזכרנו, זה נקרא כובש את יצרו, כובש את טבעו. אך כשהוא גמר לכבוש, הוא דבק בשביל. אבל בעצם, אפשר לשאול שאלה? אם אני דביק בשם ויש לי מידות טובות, זה לא חוכמה. אני זורם. כשיש לי מידות רעות ואני צריך להתגבר, זה חוכמה. שאלה טובה. זה שמונה פרקים. פרק שישי. הכובש את יצרו והחסיד המעולה. כובש את יצרו. עובד קשה, חסיד מעולה, קל לו, לא? כובש את יצרו יש בו רע, חסיד המעולה יש בו טוב. תשובה, אתה מתחיל להיות כובש את יצרו, בסוף אתה נעשה חסיד מעולה. אדם לא נולד חסיד מעולה. ומשה רבין נולד חסיד מעולה? כן. אז הוא נעשה חסיד מעולה שבמעולים. הוא גם כבש. תלמידי חמים, אין מנוחה, לא בא למה זה, לא בא למה הבא, שנאמר, ילכו מלחיים אל חיים. אז יש מעלה זה נקרא כובש את יצרו וחסיד מעולה, זה נקרא במאמר הדור, הכובש וישר. שמות שונים, אותו דבר, ישר, זורם. לא יאמר אדם, אי אפשי לי לאכול חזיר.
מביא הרמב״ם, אלא הבשילי, אלא השם עשה. אז אם כן הוא כובש יצרו, הוא לא חסיד מעולה, לא? הוא חסיד מעולה. אבל אם הוא לא אוכל חזיר, כי זה מגעיל, חסרה לו עבודת השם. גם שזה מגעיל לו אותו, הוא לא אוכל חזיר, כי השם ציווה. יש לו לב טוב, עושה טובות לכולם, אבל הוא עושה טובות לכולם מתוך דביקות אלוקית. זה מדרגה יותר גבוהה. הוא מכבד הוריו. למה? כי השם ציווה. ואם השם לא היה מצווה, לא היית מכבד הוריך, לא. אז אתה נבילה. מה, אתה לא נורמלי? אני נורמלי, מכבד הוריי. אתה נורמלי, כן? ואיפה עבודת השם? זה מה אתה רוצה, תחליט. שניהם. הרבה מצוות כאלה בתורה, אהבת לך כמוך? אני השם. אם לא תזהו, אני השם. אני השם, אני השם, אני השם. זה מה שנקרא תורת המיניזם. שמונה פרקים, ארבע פרקים ראשונים, מוסר התנהגותי. זה מידה טובה, זה מידה רע. ארבע פרקים, מוסר התכוונותי. מה דוחף אותי בפנים? דקות בשם. טוב, עד כאן היום. וחסדי השם היום.